תראה אילן, זו החלטה שיושבת לך פה. זאת החלטה של once in a lifetime, אתה חייב להחליט. וזה לא פשוט at all. מצד אחד זה לעזוב את ה-comfort zone שלך, שהוא good, אפילו very good. מצד שני, זה לעבור לטופ, להכי טוב שיש. Am I good enough? מבינה? להחלטה הלא נכונה יש השלכות. צריך להיות בפוקוס. זה המאני טיים של החיים. דיוויד, החלטת? בטח שהחלטתי. אני מתקדם לדאב-מן. סבון הרחצה דאב-מן פלאס קר, מנקה ומסייע בהגנה מפני יובש. דאב-מן, כי האליפות מתחילה בהגנה. דאב-מן פלאס קר, נותן לך יותר.